שלום לכולם וברוכים הבאים לפסאדיק ה-13, פרויקט היוקרה של בוני התיכון. חברים, התחלנו לשווק כאן דירת 5 חדרים יפהפייה בימים האחרונים. מדובר בדירה גדולה ומרווחת בקומה הראשונה. הדירה היא כ-125 מטר עם מרפסת שמש גדולה ומפנקת בגודל 21 מטר, שתי חנויות נפרדות ומחסן בטאבו. יש לנו נוף מהמרפסת לאגם. יש לנו בניין מאוד מאוד מפואר עם כל הפסיליטי שיש לבניין יוקרה, חדר כושר, חדר סנוקר, סאונה ולובי דיירים מפואר. המיקום הוא פריים לוקיישן בשכונת נווה גן והמחיר פשוט אטרקטיבי. מה שלכם נשאר לעשות כדי להגיע ולהתרשם מהדירה המדהימה הזאת הוא לחייג אליי כבר עכשיו ל-073-783-8915 ולתמצאו בנכס. יאללה, מחכה לכם בדירה, להתראות.